דבר ראשון זה, יש הרבה אנשים שהשנה הזו להם הפעם הראשונה שהם עושים סדר בביתם, מאחר שאינם יכולים להתארח, לא בבית הוריהם, לא בבית מכריהם וכו'. אז הרבה צעירים שלא נוסו הולכים לעשות ליל הסדר ואין להם שום ידיעה. אז שתי דברים בהקשר לכך. א', אני אקדים ואומר היום איזה דברים מצרכים, הנצרכים לליל הסדר לקנות מבעוד מועד, ואני אקדים ואומר שמי שרוצה ללמוד איך הסדר נראה ומה צריך לעשות, בעזרת השם ביום שני הקרוב בשעה 7:30 אנחנו נעשה פה משדר מיוחד שנערוך את הסדר, מי יקדש עד נרצה לאורך כל הסדר, להסביר מה צריכים לעשות, מה הדינים וההלכות עד כמה שהזמן יותיר לנו, ובעזרת השם דברך יהיה גם אפשרות לצופים, למאזינים, לשלוח שאלות, ובעזרת השם נוכל לשמוע דברים נפלאים כדי שנהיה מוכנים לליל הסדר. אז ראשית נקדים ונאמר את הדברים, המצרכים שצריכים כל אחד מאיתנו לדאוג להם לשולחן הסדר. הדבר הראשון שאנחנו צריכים זה כמובן היין. יין, לליל הסדר צריכים לקנות יין. מה צריך לשתות, יין או מיץ ענבים? התשובה היא פשוטה. נשים וילדים, מיץ ענבים. גברים, תלוי. בכוס הראשונה והשנייה, מי שחושב שהוא מסוגל לשתות יין וזה לא יפיל אותו ויפריע לו בשולחן או בעריכת הסדר, הנה מה טוב ומה נעים. בפרט שבמשך כל היום לא אוכלים מדי, אז בטן ריקה, יין לא בדיוק הולך. לכן אפשר, מי שלא יכול, לשים מיץ ענבים ולערב אותו במעט יין. יש עניין ביין, דווקא יין אדום, מלטר יין כית אדם. והעניין של יין יותר חשוב ממיץ ענבים, בגלל שיין הוא משמח. ויש בזה עניין של שמחת חג, אז היין הוא המשובח. לכן מי שיכול, כן. בכוסות השלישי והרביעי, ראוי לכל אחד מהגברים להשתדל לשתות יין. מי שלא יכול גם זה, יכול במשך כל הסדר, בלי שום בעיה לשתות גם מיץ ענבים. כמו שאמרתי, יכול למעול אותו במעט יין, זה יהיה מצוין. יין, איזה יין לקנות? או מיץ ענבים, כמו שאמרנו, או יין. יין לקנות, עדיף לקנות יין יבש כמובן. יין מתוק לא טוב, הוא עושה כאבי ראש, הוא קשה מאוד לשתות יין מתוק. לכן, יין יבש הוא טוב, וודאי לקנות בהשגחה מגודרת, כדי שלא יהיה לנו בו תערובת של מים, כדי שבאמת ברכתו תהיה ברכת בורא פרי הגפן לכולי עלמא. כרפס, הכרפס למעשה זהו הסלרי שלנו. כל אחד ישתדל לקנות סלרי של גוש קטיף, וישטוף אותו במים היטב. במילא אנחנו אוכלים רק את הקלח, אז זה לא כזה בעיה לשטוף אותו, לשטוף טוב טוב תחת זרם מים, אם אפשר עם קצת סבון, ואז יש לנו את הסלרי. לדעת שאנחנו חותכים את הסלרי לחתיכות של פחות מ-18 גרם כל חתיכה, כדי לא להיכנס למחלוקת של ברכה האחרונה, כי סלרי שזה למעשה הקרפס, לכתחילה צריך לאכול מנו פחות מכזית. בידוע שהכזית זה מחלוקת, האם זה 18 גרם או 27 גרם, לכן אנחנו צריכים קצת פחות מ-18 גרם. מצות, כמובן שמצות זה אחד מהדברים המרכזיים בסדר, אז כל אחד ידאג להביא מצות. מצות לכתחילה לסדר, דהיינו לאכילת הכזיתים, אני לא מדבר על השולחן עורך, שולחן עורך אתה יכול לאכול מה שאתה רוצה, אבל בכזיתים שלנו צריך שיהיה לנו מצות, עבודת יד לכתחילה, שמורות, עבודת יד. כן? בסדר עצמו, בליל הסדר, אפשר לאכול מצות, עבודת מכונה. מי שמקפיד על שמורה, יאכל שמורה. מי שלא, יאכל רגיל. זה לגבי המצה. ובעזרת השם עוד נדבר על זה ביום שני, כשנדבר על ההלכות, כמה כזיתים צריך לאכול מהמצה. כמה כזיתים אוכל בעל הסדר וכמה אוכלים שאר הקרואים. מרור. מרור, צריך לדעת שהמרור זה גם כן זה החסה. אז אנחנו צריכים לקנות חסה של חסלת כמובן. ואנחנו צריכים את החסה הזאת למעשה לנקות. את החסה הזאת אנחנו צריכים לנקות, זאת אומרת לקנות חסה של גוש קטיף ולשטוף אותה
טוב טוב תחת זרם מים, לשים אותה בתוך סבון, ואחרי זה שטוב בזרם מים כדי להיזהר מחרקים. ואת החסה אנחנו נתלוש מהכלח שלה לאחד אחד, וצריכים לדעת שגם במרור וגם בקורך צריך לכל אחד מבני הבית כזית חסה, דיינו כ-27 גרם. מי שמאוד קשה לו לאכול, זקן או חולה, אפשר להקל עליו במרור בעקדי אכילת 18 גרם. מאחר שהמרור בזמננו מדרבנן, אפשר להקל בו. זהו, אלה למעשה המצרכים שאנחנו צריכים לקנות, להכין לסדר. אז כל אחד ישים לב לעצמו. חוץ מזה צריך לדאוג לזרוע. הזרוע זה הזרוע, אם אפשר עצם, עם קצת בשר, או אפילו בשר, אם אין בשר עם עצם, אז אפשר גם בשר בלא עצם. צריך שזה יהיה צלוי, צלוי על אש. דהיינו ממש צלוי על אש בצליה. יש כאלה שנוהגים, אין להם זרוע, אז מביאים כנף של עוף, צולים אותו, גם את זה אפשר להשתמש. ביצים, גם כן צריך להכין ביצים, זה בשביל סדר הקערה, צריך להיות שם ביצה. למה אוכלים ביצה בליל הסדר, או כמו שהמשנה ברורה הביא, ביעה, כך הם נקראים בארמית, מנשון רצה, רצון, רצה, כזה יוכלו לפרוק אותנו, לגאול אותנו. או ביצה, זה אוכלים בלילה הזה, זכר לקורבן חגיגה, וביצה זה גם כן זכר לאבלות, כי בלילה שחל ליל הסדר, באותה שנה יחול גם תשעה באב. אז צריכים גם לעשות ביצים, דהיינו ביצים קשות. עוד דבר שסתם אני רוצה לומר, שבשביל שאנשים מתארגנים וכל אחד מתחיל לעצמו איזה מתכונים בראש, אז צריכים לדעת שבלילה הזה אנחנו לא אוכלים צלי בכלל. אסור לאכול עוף צלוי בתנור ולא בשר צלוי בתנור. מותר מבושל ואסור צלוי. מטוגן מותר, מבושל מטוגן מותר. צלוי בתנור או על גחלים או בכל דרך כזו אחרת של צליה, הדבר הזה הוא אסור. כדי שלא יהיה נראה כמקדיש קודשים בחוץ. עוד דבר שאנשים רוצים לדעת זה לגבי העניין של הטבלת כלים. אז יש בעיות עם הטבלת כלים, כן להטביל, לא להטביל, איך להטביל. אין הרי מקוואות, זה סגור. אז יש דרך שאפשר לתת לגוי, וכשאני נותן את זה לגוי במתנה, אחרי זה אני משאיל את זה ממנו, ואז זה לא כלים שלך, אלא כלי ששאול מגוי הוא פטור מטבילה. ויש דרך, היום אפשר גם דרך הרבנות, הבנתי שהם עושים שטרות של מכירה של הכלים לגוי, ואז כביכול הגוי משאיל לך את זה, מי שלא מוצא גוי, איפה תמצא גוי עכשיו עם כל הבלגן שיש בחוץ, גם זה דרך מצוינת, ואפשר גם כן על ידי שאדם ייקח את הכלים שלו ויפקיר אותם בפני שלושה אנשים, יוציא אותם מביתו, יעשה הפקר, ואז שהוא זוכר בהם למעשה זה כבר יצא מרשות הגוי, אז ממילא הכלים האלה פקעו מדין טבילה. כן, זה לגבי העניין הזה. טוב, בסייעתא דשמיא אלה מראשי הפרקים שרציתי להעביר, זה דברים שכל אחד ישים לב עליהם כדי שבאמת לא יגיע למצב שהוא פתאום תקוע עם עצמו. בכל מקרה מי שיש לו שאלות תמיד יוכל לפנות לרבנים ולהתקשר, והעיקר לא לחכות לרגעים האחרונים. גם לגבי מכירת החמץ לא לחכות לרגעים האחרונים. מניסיון מהעבר, אנשים מתקשרים בערב פסח, אחרי בצהריים, שאחרי שכבר החמץ נאסר, הם רוצים למכור אותו. לא רק שאי אפשר למכור חמץ אז, אחרי שהחמץ נאסר, אחרי 6 שעות ביום, החמץ הזה כבר אפילו ביטול לא מועיל לו, מכיוון שהוא כבר נאסר. לכן צריכים לדעת שלהקדים לעשות בדיקת חמץ, את המכירת חמץ מעכשיו, לא יאוחר מיום שלישי בלילה. גמרנו, יום רביעי בבוקר זה יהיה בעיה, ואחר כך אנחנו ניכנס לבעיות. לכן, לעשות מכירת חמץ עכשיו. מי שרוצה לעשות מכירת חמץ דרכנו, דרך אתר קרבנו, יוכל לפנות למספר טלפון 050-909-1520 דרך הוואטסאפ, לשלוח הודעה, ואז בעזרת השם מכירת חמץ שלכם תעשה בשמחה ובששון.